טוב, בוקר טוב. אני אראה לכם את השינוי בזמני החליטה כאשר אני בעצם מוסיף סודה לשתייה, פשוט סודה לשתייה לקפה. אז קודם כל נעשה קפה בצורה רגילה. ספציפית מה שאני מכין עכשיו זה גואטמלה, אבל שנקלע לרמה קצת יותר קאה. אני חושב שזה קריטי, אבל זה מה שיש פה עכשיו. זרימה קצת מהירה. בערך 22 שניות, כמעט 3/4 כוס, אספרסו נחמד. זרם קצת מהר, טעם מאוד מאוד מעושן. באמת שזאת הייתה המטרה של הקלייה הזאת, הייתה קליית ניסוי. בגלל זה קראתי גם לקפה סמוק קאפ, אתם יכולים לראות. וזה בעצם מה שהוא נותן. עכשיו נעשה אותו דבר בדיוק, אותה כמות, אותה טחינה, רק שהפעם אנחנו נוסיף סודה לשתייה. המגע שלה עם מים בטמפרטורה מעל 60 מעלות, כמו שכתבתי במאמר, תיצור תגובה בעצם, ופשוט תפריש CO2. נשמור לו את הכמות בדיוק. ונחלוט. שימו לב לקושי של הקפה לצאת. כמעט ולא מצליח לצאת. פשוט לא מצליח לצאת. אותה טחינה בדיוק. פשוט תוספת של קמצוץ סודה לשתייה. כמובן שיצא פה משהו מזעזע, אבל הניסוי פשוט מראה לכם כמה השפעה יש בעצם לפחמן הדו-חמצני על העוגיה שלנו בעצם ועל האספרסו שלנו. שיהיה יום טוב.